המשך לקליפ הקודם, פשוט לא רציתי שנייה עמוס. פה עשיתי את סטיץ', זה בעצם הבובה הראשונה שניסיתי לעשות, ויצא לי ממש טוב, נחסית לפעם הראשונה. המון שנים לא נתעסקתי עם פימו, זה כזה כיף. פה יש מין ייצור שונות, איך קוראים לו. יש הרבה אנשים שמציירים את העיניים, את הפה, את הלחיים, אפילו את אלה. אני הכל עושה מפימו. אולי יש לי אחד עם שעשיתי עם ציור. הכל זה פימו. באנגלית זה קלר, סמפינג. יש לי את פיקאצ'ו, דמות כזאת חמודה. אתם רואים, זה הכל עשוי, לא מצויר. חמודים הדמויות האלה. פה זה ניסיון. עשיתי מכונת מסטיקים. זה יכול להיות מחזיק מפתחות, לכולם יש כמעט האופציה. זה הלו קיטי. יש לי... זה הניסיון הראשון, לא הכי מוצלח, אבל אני אנסה לעשות שוב. פלאפל. אני אנסה יותר טוב, זה לא יצא לי הכי טוב את האמת. הוא חמוד, אבל לא... לא מאלף. זה כמו כל מיני לבבות, עשיתי כל מיני וריאציות. לא נכנס לזה עכשיו. יש לי פה משפחת דינוזאורים קטנים. כולם עם לב. שוטו, שוטו. חמודים. והסגול. יש פה את סוג של לוויתן. יש לכולם שמות מסרטים מצוירים יפנים, אבל זה לא לגיל שלי בכל זאת, אני רק לקחתי רעיונות. אין לי מושג איך קוראים לכל הדמויות האלה. חלקם לפחות. אני לא מכירה בדיוק את הדמויות. זה נעל. זה לא קשור, כלום זה ניסיון, אני אעשה עוד נעל, סקטים, גלני, אול סטאר, כל מיני רעיונות. זה דווקא קשה הנעל לעשות. כמובן יש פה עוד מחזיקים. גלידות. עשיתי מטבעות כסף כמו פעם, מזהב וכסף, שזה יכול להיות נחמד לקישוטים כמו שעשיתי קודם. דומינו. עכשיו, זה עשיתי גם אתמול, אני מתה עליהם. זה דמויות חמודות חמודות, שאני מכירה אותם, אבל לא הבנתי את זה, אבל קצת חקרתי עליהם. אלה יש להם שם מצובח, אני לא זוכרת. זה ממש מתוק, אני אהבתי אותו. זה זוג. יש, גם הלו קיטי קשור לזה, אני לא יודעת איך בדיוק. זה הבת וזה הבן. חמודים. אלה מתוקים. כמובן, עוגיות, אוררו. ראו, זה עם לקה והשני בלי. יש כאלה נראים אמיתיים יותר מאחרים. אפשר לעשות את זה, זה צ'וקלו צ'יפס. זה מילשייק עם שוקולד. זה פרנק פול, אם לא טועה קוראים להם, הקופים האלה, המפורסמים. יש לי עוד אלו קיטי, זה מין דינוזאור חמוד. זה עוד ביסקוויט. עוד כל מיני עוד אוררו בוורוד, אפשר לעשות אותם בכל מיני צבעים כמה. עוד יש לי פה, אלה ההוגיות שאף פעם לא אכלתי, שהם היו במאסטר שף הראשון. הם יצאו לי ככה. לא זוכר את השם שלהם, הוגיות האלה, שאומרים שהן מאוד טעימות. אני אף פעם לא אכלתי את זה. צריך. זה שושנה. עוד סוג של מלשק קטן. אוקיי. זה, יש פה עוד כל מיני דברים. אין לזה סוף. רעיונות. כל המקלות. אופס, אין לי. עכשיו אני רוצה לראות לכם את הקופסה שעשיתי. יפה, אתם רואים? זה דוגמה שאפשר לעשות.
שוב, אני יכולה לעשות את זה. זה חומר מיוחד שהופך את זה לצורת כמו גלידות. זה כל ה... אז עד פה, רגע, עוד דבר אחד, הטלפון, אמרתי שאני אראה עכשיו. זה עוד דברים כאלה. מחזיק מפתחות שאפשר לעשות. שוב, אפשר להזמין את זה אצלי מי שאהב, התלהב, רוצה. ואת זה. זה לאייפון. זה ניסיון ראשון, קניתי עוד כאלה להכין. פשוט נגמר לי הקרם הזה. זה לא קרם באמת, אבל זה דמוי קרם. טוטים עם שוקולד, ביסקוויטים, במבליקים, ארטיקים, טוטים, מטבעות, אלו קיטי. וזה לא, זה יושב מאוד יפה על הטלפון. זה כיף, אפשר בכיף לשים את זה על על הטלפון, וזה לא מפריע גם להיות בכיס. אוקיי, אז עד כאן חברים. ביי ביי. אני אשמח לתגובות.